היי אנשים, מה קורה? זה שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון של פתיחת חבילות. אז יש לי פה את הסכין שלי. אני מקווה שאתם לא רואים את הכתובת בית שלי. אל תבואו לבקר אותי. שלחו לי את המברשת המחליקה לשיער של דפני. אוקיי, אז בואו נראה אם המברשת הזאת עובדת או לא. אני אחבר אותה לחשמל, ואני אלחץ... וואי, הכבל ממש ארוך, שזה טוב. אני אלחץ על הכפתור האדום, ואני אחכה שזה יתחמם. טוב, רשום שאסור למרוח שום דבר על השיער שלכם. אני, השיער שלי אחרי חפיפה היום, ולא נגע בו שום דבר. הוא התייבש טבעי, ככה הוא נראה, all natural. שמעתם? אפשר להתחיל לעבוד. אוקיי, אז אני אקח קבוצת שיער. השיער שלי חלק, אז זה לא כזה חוכמה, אבל תראו איך הוא ייראה לא עם מחליק. איך הוא ייראה עם מברשת מחליקה. אוקיי, אז ככה בעצם צריך לעשות. ממש מבריש וככה לאט לעבור. וואו, זה מחליק צ'יק צ'אק. זה מחליק ממש כמו מחליק. אני יכולה ממש להסתרק. ככה, אז ממה שאני יודעת, הדפני בעצם עברה את כל התקנים ואת כל הסטנדרטים. כמובן שיש לה חיקויים, אבל אתם יודעים, חיקוי יכול להתפוצץ, יכול להרס, יכול לעשות לכם מלא פדיחות, וזה קצת מסוכן. מצד שני, תמיד המקור יותר יקר. זה עולה 700 שקל, שלטעמי זה קצת יקר. כמובן שאני אשים לכם קופון למטה של הנחה. בדרך כלל אם מחליק זה לוקח לי כאילו, לא יודעת, 5-10 דקות, אבל עם זה לקח לי פחות מ-3 דקות. נראה לי לבעלות שיער מטולטל זה יעבוד הרבה הרבה יותר טוב, כי אני שיער חלק, זה לא חוכמה. כאילו, אני לא, שום דבר פה לא מכור, חברים. אני באמת התאהבתי בזה. הדבר הבא שאני ממש רוצה לפתוח מול העיניים שלכם זאת קופסת יופי חדשה, שהמחיר שלה קצת יקר, זה 139 שקל לחודש, לקופסה חודשית. כן, אז בואו נפתח אותה, לא פתחתי אותה עדיין, קוראים לה קונספט בוקס. איזה חמוד זה, רשום פה בכרטיסייה הזאת את כל המוצרים שיש בקופסה, אז בואו נפתח. וואו. אז דבר ראשון, יש פה מין ארלקון קטנטן כזה, קלמר. אוקיי, הדבר הבא שרשום לי שיש לי פה זה ערכה to go גודל מלא של חברת מינרז, שנבחרה במיוחד עבורך וכוללת 3 מוצרים רב שימושיים, בלה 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 בלה. כל צבע יכול לשמש איפור עיניים, ברונזר או היילייטר. אז כן, מגניב, זה המיני טאץ'. הכל פה בגודל מיני, אם לא הבנתם. טאדה! אוקיי, אז יש לנו אחד ורוד, והם ממש שימרים, ואחד שחור, ויש לנו אחד חום. זה כמו מברשת כזאת. זה צללית, מאוד שימרית. הדבר הבא שיש לנו זה מיני לק מבית OPI. זה קוראים לו... מה השם שלך, חמוד שלי? מראש שאתה קטן, אני לא מוצאת את השם. בקיצור, זה בצבע אפור, וכן, כאילו, OPI זה אחת החברות הכי טובות ללקים. הדבר הבא זה שמן לאור מסביב לציפורניים של חברת אבופלקס, כן, לידיים פרשיות. אוקיי, אז מה שצריך לשים את זה פשוט סביב הציפורניים. תראו, זה ממש מברשת כזאת, ו... כאילו לוחצים ואז יוצא חומר. מגניב, יצא חומר. ויש לנו פה פצירה פרחונית. מי גוף, הנה הם, בגודל מלא של לה מייסון דו סבון. נגיד ואמרתי את זה בצורה טובה. ניחוח צרפתי כדי שתמיד תריחי מהמם. אז בא לי לריח מהמם. וואי, ריח ממש טוב. ועל הדרך תתנסי בקרם ידיים וקרם פנים מהחברה הבריטית ניל סיארד. גם לפנים וגם לידיים, עוד לא שמעתי דבר כזה, אבל בסדר. יש איזה ריח מאוד חמוץ כזה, חריף. צמידים, מגניב, חמוד. ותראו, יש פה ינשוף, איזה חמודי דודי. כמעט שכחתי, יש פה גם מסקה של בלומינג לאשז שמחברת דבורה. כן, והמברשת היא די קטנטונת כזאת. אוקיי, זה הכל. הדבר הבא, נעצום עיניים. מה זה פה? מה זה? אוקיי,
חברת בגדים שקוראים לה רומווי, וכבר דיברתי עליה בעבר, עשיתי עליה סקירה בערוץ שלי, קישור למטה. אז כן, הם שלחו לי בגדים עם מחול, אם אמרתי. מהמם. הדבר הבא. מה זה? בוא נראה. סוד. אוקיי. שרשרת עם פרחוני. נשים אותה על ה... שנראה כזה פריטי. זה סבון לאסלה בניחוח פירות טרופים והיביסקוס. אוקיי, תודה רבה. ברצינות, אנשים, מה אתם שולחים לי בדואר? מה, איך זה קשור לערוץ שלי? איך? אוקיי, הדבר הבא. אני עוצמת עיניים. החבילה? לא בסוף. אוקיי, עמיקה. כידוע לכם, אני מאוהבת בעמיקה, הם אוהבים בי, סיפור אהבה בלתי נגמר. אז הם שלחו לי את ההדסטרונג הרספרי שלהם, שהוא בעצם מקבע את התסרוקת שלכם להרבה מאוד זמן. הדבר הבא זה... די. הם שלחו לי את הדוויזרד שלהם, המפורסם, של בעצם פריימר לשיער, שהוא גם מגן מחום, והוא גם, אם אתם רוצים לייבש את השיער, רצוי לשים אותו. וכן, אני ממש חולה עליו, הוא גם עושה מראה מבריק כזה, והוא ממש כמו שמן לשיער. הוא עוד שער נגמר לי, כי השתמשתי בו יותר מדי. הדבר הבא זה ה-Heat Defense Serum של עמיקה, שזה בעצם השמן שלהם, שהאמת הוא בא אליי גמור, ואני אגיד לכם למה, הכל פשוט נשפך, כי הפקק ממש גרוע, הוא לא נסגר טוב, כל החומר יצא החוצה, מה שכן החומר מושלם, האריזה עצמה מעצבנת. זה שמן שמגן מחום, וזה גם שמן שמבריק את השיער, ושמים אותו בקצוות. ויש לנו פה מוצר שאני כל הזמן משתמשת במקלחת, שזה בעצם המסכה לשיער שלהם, קוראים לה נורישינג מסק. יש לה ריח מהלב של כל מוצרי עמיקה. אתם רואים, אני משתמשת בה, וואו. והיא באמת עושה לי את השיער רך, נעים, משגע. וחלק, כאילו, אם אני שמה מסכה אחרת, השיער לא חלק. איתה, השיער ממש חלק. אוקיי, הדבר הבא ששלחו לי זה... מדבקות לציצים. וואו. אני לא יודעת אם זה חוקי בכלל שתראו את זה. לא, לא נראה לי. זה בעצם במקום חזייה, זה אמור להיות יותר נוח. מדביקים את זה אם אתם לא רוצים, אם יש לכם איזה גופייה או חולצה שאתם לא רוצים שיראו לכם את ה... כזה חזייה. הנה חלק מזה. הנה עוד חלק מזה. ואם אתם חושבים שאני באמת אנסה את זה מול המצלמה, אתם חיים בסרט. והדבר הבא זה מחנות בגדים באינטרנט, גם מחול, גם דיברתי עליה בעבר, קוראים לה שיעין. גם חולצות יפות. אתם רוצים שאני אפתח את הקופסה הזאת? צ'אק! וואו, כמה מוצרים. זה בחברה שקוראים לה אורכידאה. זה מותג בוטיק משפחתי קטנטן למוצרי טיפוח. אז רשום לי פה שהם זולים, הם לא נוסו על בעלי חיים, מגניב, וכחול לבן זה ישראלי. אוקיי, אז יש פה שמפו טיפולי עם קרטין ללא מלח. מי יודע, אולי אחד המוצרים יופיע בעתיד בסרטונים שלי כמומלץ. יש פה שמפו עם ארגן מרוקאי ללא מלח. יש פה מסכה טיפולית בתוספת קרטין ואבץ, מסכת מולטי אקשן לשיער ללא שטיפה, זה מעניין, מסכה טיפולית עם שמן ארגן ואבץ, זה קרם גוף אורכידאה אנטי אייג'ינג, קרם גוף אורכידאה אנטי אייג'ינג גם בריח אחר כנראה, וזה גם קרם גוף, חמאת רגליים טיפולית. וואי. ויש לנו פה שמן ארגן בריכוז גבוה לשיקום וטיפוח שיער יבש ופגום. להתראות קופסה. הוא בשיער שלי. אוקיי, והדבר האחרון שיש לנו פה זה מחנות בגדים באינטרנט שהיא ישראלית. הם מביאים יחד עם הבגדים שלהם גם סרט מדידה כדי שתמדדו את ה... את כל הגוף שלכם, אז זה די מגניב. וקוראים לה בעצם פאם. הבגדים בעצם זה, אם אתם רואים, זה חולצה משלהם, כאילו מהם, שזה של מימי מאוס קצר שיער. גם, אני כמובן בחרתי הכל, זה סופר מהמם. מחירים קצת יקרים, אבל הבגדים עצמם איכותיים מאוד. וגם יש להם המון מידות שזה one size, אז אם זה לא מתאים לכם, וזהו, ציינו. כן? אין יותר כלום.
טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי! אז אני כולי בסבבה שלי, עורכת לכם סרטון בלי איפור ועם פיג'מה, תתעלמו. ואז אני רואה, להפתעתי, עוד חבילה! אז חשבתי חייב להכניס את זה. אוקיי, אז מה יש לנו כאן? יש לנו את המשחת שיניים של קולגייט טוטל, שהאמת שאני אוהבת את זה ממש, ואני משתמשת בזה כי זה מלבין את השיניים וזה, וזה ממש בריא ומומלץ על ידי הרופאים הנפלאים. וככה זה נראה. הנה. ומה עוד יש פה? מגניב! תראו, זה מברשות שיניים בצבע זהב. יש למברשות האלה כזה בפנים שני עיגולים קטנים כאלה, שחורים, מפלסטיק, שנראה לי הם אמורים לצחצח את השיניים יותר טוב.